מה קורה חברים? כאן דיזל גיימינג ורינת GR גיי. GR גיי. מה אתה עשית? חבל, אני הייתי... דקה של ילד חזק? בוא נעשה ככה, שנייה. לא, אני לא עושה... תעמוד לידי. אני לא עומד בגלל שאמרת לי גיי, לא רוצה. שתוק רינת GR גיי. לא. טוב, אני יוצא מהמפה. לא, אתה לא. תקרא לי GRN. GRN. יופי. תפסיק להרביץ לי. לא, אבל זה קרב ראשון, כאילו. אני לא רוצה קרב ראשון. כל תחילת סרטון עושים קרב. אני לא עושה קרב. אז למה אתה מרביץ לי? כי אני מפחד שאתה תרביץ לי. נו, שאני ארביץ לך. טוב, יאללה, ביי. טוב, אני הולך לקרוא את העץ. חכה לי. טאבלט, תרגע. הוא לא יודע למה אני הולך לקרוא את העץ. אני הולך להכין חרב. אני יוצא מהמפה, לא רוצה. סתם. מה אתה חושב, שאני טיפש שאני אלחש את זה בקול? מה אמרתי? אני אלחש את זה בקול? לא, אבל יש לך צופים, אז ברור שתלחש את זה בקול. אוי, שתוק, אני אלחש את זה ככה. אתם לא מבינים מה אני הולך לעשות לכם. טוב, אם אתה מוציא חרב, אני אשבר לך שאני יוצא מהמפה. טוב, אם אני מוציא חרב מעץ. ואתה לא מרביץ לי. לא. אם אני מוציא חרב מאבן אז מותר לי. כי עוד מעט אתה עושה את זה, איזי. לא, שיהיה לנו מיטות אני אעשה איזי. איזי פיזי, למון סקווייז. קומי חייל, קומו. די כבר טאבלט, די. אתה לא מבין שאני סובל אותך טאבלט? היי, מו קטן. תסתכל מה אני עושה למו קטן. אני יודע שיש לי קטן, לא מבין את זה. תסתכל, מו קטן. נו, די! עכשיו עשו את זה. מה נסגר? הטאבלט שלך שונא אותך. אני שם לב. אתה עם הפיקקס? לא. הוא רוצה לראות? לא. עוד מעט אני אנקה את הטלפון ככה, שאני אהיה בבית. אמא שלך אמרה עד 10:30. לא? כן? אתה נשאר עד הסוף. סבתא שלך אמרה עד 10:30. מה אכפת לי מה סבתא שלי אמרה? יאללה. זה סבתא שלך, למה? לא יכול. איך אתה מתייחס לסבתא שלך? סבבה. אתה משקר? לא. מה זה דפוק שאני מתייחס לסבתא שלי רע? די לחשוב פה הכל. אני צריך את החול. למה? אני אעשה איזה משהו קטן שיאסוף הליבות. וואו. אבל בוא נגיד שאתה לא צריך לראות את זה. אתה לא צריך לראות את זה. איך מה אתה עושה סקס? איכס! ויליג'! איכס! ויליג'! איכס! נשמע לך. איפה? הנה. איפה? אני לא רואה אותו. איפה? אני לא רואה אותו. הנה אני רואה אותך עולה. בשביל לראות את הוויליג'. תסתכל, לעצים יש עץ אחד גדול, נכון? דקה. מה? יש עץ אחד גדול בין העצים, נכון? לך אליו אתה תראה וויליג'. לא. די כבר, די! תסתכל אפילו, אני בוויליג'. ידעת שאנחנו לא צריכים לעשות ככה מפה של ויליג' בלי מקום טבע. טוב, אני מתאבד. רגע, מי אמר שזה בלי מקום טבע? בוא אליי שנייה, סתכל עליי, אני מתאבד. לא! אני רוצה שתראה שנייה, נו. בסדר, אני מסתכל. לא, אתה לא מסתכל. נו, אז למה אתה צריך שאני אסתכל? כן, צריך שתסתכל, אני עושה משהו יפה. אני מתאבד בסקסיות. נו. חכה. איפה אתה? בא. טוב. אני אחכה לך. אל תעשי את זה, הומו שלי. מה? זה שמעת. טוב. נו. סבבה, אני יכול להחליט. יש שם עוד ויליג'. לא. בוא אליי.
חכה. טוב, אני מתאבד בתוך 10. חכה. 9. חכה. אופס, לא באמת. אני רואה אותך. הנה זה גיימינג. זה ללבה. אני רואה את הלבה. נו. נקרא, אני אחכה שתלך קצת ישר יותר. אל תשבור. לא. אל תשבור. אל תשבור. חכה. חכה, אני בא. לא. תפיל אותי. זוז. לא, אני קופץ. 3. לא, לא, לא. לא, לא, אני מחזיר את החול, לא. לא, אין לי בעיה, תיקח, אבל אל תעלק, אני לא רוצה שתיתן לי מכה. לא, לא, חכה, חכה שנייה, חכה. טוב, אבל תהיה קצת יותר קדימה. אני אעשה שיפט, אני אלך קדימה. אני רוצה לראות את זה מלמעלה. אז תהיה רחוק מהחול שלי. צופים יקרים, אני רוצה שתראו איך אני מתאבד. הצופים כאלה בבית, יש. זה הולך להיות קשה, כי אני שחקן טוב, יש לי גוף יפה, אבל יאללה, מה אתה לעזאזל עושה? מה אתה עושה? כלום. מה זה כלום? אני עדיין לא רואה את השם שלך. אני מתכופף. גם אתה לא רואה את השם שלי, נכון? כן, אבל מה אתה עושה? אל תעשה. לא, אל תעלה. אל תתכופף שנייה. לא רוצה, אני יודע שאתה תעלה ותרביץ לי, לא רוצה. נשבע שלו, אני הולך גם לצד הזה. נכון הזה שלך? לא. לא! טעות שלי. למה? תחזור. אמרתי לך, לא רוצה, אל תבוא, אני שנייה לוקח הכל, חכה לי שם, איפה הכל? הנה, כל אחד עולה לבד. והפעם אני אעשה, נו די כבר! אני מתחיל להתעצבן. כשאני מתעצבן זה טוב. נכון, כי אתה הומוסקסואל שלא הייתה להרביץ. אני יודע להרביץ. למי? לאנשים. אתה מדבר הרבה. זה שאתה גיגלת אותי, זה לא מה שאתה צריך לחוש, יאללה. זה לא מה שאתה צריך לחוש, זה שאתה יותר חזק ממני. מי חש? רינת, איפה אתה? דקה, אני חוצה פה. אני רואה. אבל למה אתה רוצה את הפסלים? מה אתה הפסלים האלה? זה פסלים לא טובים. בוא תעלה לידי, טוב? לא. למה? אני מעדיף לבד. אז חכה לי. לא, אל תעלה איתי. אוי, לא נפלתי למים. אל תעלה איתי. אני רוצה לבד, אל תעלה איתי. וואו, ממש מעניין אותי מה אתה רוצה. אני הולך לקחת את העץ שלי. ואל תעלה עדיין. אבל אני עולה זה, ואני רוצה להתאבד פה. טוב, חכה, אני אביא לך חול. עם השאבל. יש פה דברים. נו, איפה העץ שלי? אם אתה רואה אוכל, לא מבושל, זה שלי. לא ראיתי. אני לוקח סט. מה? סט של חול, אבל מה? אני עולה במקום אחר, אל תעלה אחריי או קרוב אליי. לא, אני רוצה לראות איך אתה מתאבד. תהיה רחוק ממני. איפה העצים שלי? יש לי סט ו3. חכה. תעזור לי לאסוף. מה לעשות? סט. כוח 3. תעזור לי. לא, אני כבר בונה, אני צריך לבנות.
נו מה, עשיתי כל יום בוקר, מה עכשיו? רגע אני אעשה כל יום בוקר, לראות אם זה כל יום בוקר. לא, זה לא כל יום. נו. מה, יצאת? לא. איפה אתה? מסיק חול, אני כבר בחצי סטאק. אני השגתי סטאק. חכה. לא קרוב אליי. לא, חכה לי. דקה לחפש מקום. איפה? אוקיי. אבל התחיל לגלגל למה? זה לא ייגמר טוב. כן, בדיוק פה. לא, תחפור, אל תחפור ממני. די, יניב, אל תעלה לידי. יניב, אל תהיה מתחתיי. אל תפחד. לא רוצה, אל תהיה מתחתיי. למה? ככה, אל תהיה מתחתיי. יניב, לא. לא, יניב. יניב, לא. מה, אתה מפחד שאני אפיל אותך? זוז. אתה בוגד בי. זוז, נו יניב. נו, יניב. יודע מה? שנייה, אני קופץ. למה? לא רוצה, לא משחק. אני יוצא. אני יוצא. נודר ביושי שלא לחצתי. נודר. אתה יכול להיות אפילו בסרטון שאנחנו עושים. נודר. תסתכל, לא הולכים לבד. נודר. בגלל זה אמרתי לך כרגע. נודר נהדר. אתה רוצה לראות איך נתפרד? לא, אני לא. תחפור את כל החול. לא את כל החול. את כל החול שאני חפרתי. לא את כל החול. כל החול. זה הכל, איזה אחד. טוב. יודע מה? חכה. אתה חייב לחכות. אני לא חייב לחכות. אם אתה לא מחכה. אני חייב להקפיץ לו. אם אתה לא מחכה, אני לא משחק. זה, אבל אתה לא לידי. אמרתי לך, אל תהיה לידי, בגלל זה. זרוק לי את כל החול שלך. לא זורק, ואין לי חול. טוב, אז חכה. עליתי לידך כי אם תיפול, אתה תיפול לידי. בגלל הבעיה הזאת שלך. אז תהיה רחוק ממני, אמרתי לך. לא רוצה, די. אם אתה עולה, אני קופץ. תקפוץ, אני לוקח רק את החול שלי. בסדר, יאללה, 3. שנייה. בוא. שנייה, אני לוקח את החול. די! אמרתי לך. יש! זה מה שרציתי לעשות, אבל אתה עושה תקנות. טוב, אני עושה עוד אחד, אבל אתה לא לידי. לא רוצה. לא, אתה לא לידי. אתה חייב לי. לא, אני לא חייב כלום. טוב, חכה שאני חופר את החול. לא, אני בונה גם לי, חכה. בסדר, אני חופר חול. אבל אל תקפוץ, שנינו קופצים ביחד למים. זו קפיצה נדירה, אני חייב להגיד. מסכן, נראה לי הטאבלט שלי, זה, השתגע, אז הוא כזה, אוף מפה, אתה לא רשאי להיות פה, יש לי כל כך. אל תיקח ללב, תיקח ללב. די כבר טאבלט. אני אקרוא לך את הלב, אני לא צריך לקרוא. יניב, תרקה לי טוב, אם יש לך עוד חול, תעשה מגדל יותר גבוה. יהיה לך יותר כיף. פתאום אתה כזה קופץ לבצע ויש את המליקים שלוקחים את המים ואתה מת.
נוסיף פה פרח. אני מקווה שתהיה זל, ולא תצליח. למה שאני לא אצליח? לא, סתם. תראה, אני יודע שאתה אוהב להשתגע והכל, אבל זה לא הזמן. טוב. שאני הולך לישון, אתה יכול להשמיע כמה שאתה רוצה כל מיני דברים לא טובים, אבל כרגע לא. דברים לא טובים? מה הוא יעשה עם הטאבלטית שלך ככה? לא, סרטי אימה ויוטיובר שאני לא סובל. כל מיני. יניב, מה חשבת? כלום. רנת, אל תחשוב מה שאתה חושב עכשיו. אני לא חושב כלום. כן? כן. איך דגים עושים ואם אין להם בולבול? בלופ לופ. סתם הם חולים. הם לא חולים. הם חולים. אבל בסדר. מה בטח הדג מושך לאישה בזיפים עושה לה לא, לא מצחיק. מושך לה בזיפים. תגיד, מה אתה רואה שם? לא, מתי שאני הולך לתמיר אני רואה פורנו. באמת? באמת? כן, הוא שם בטלוויזיה המפגר הזה. הוא שם גם פורנו סבים ופורנו סוסים. הייתי שובר לו את הפנים. ועכשיו כל הצופים ישמעו על זה. אחי, אל תיקח את החול שנפל. אני לוקח. אם אתה לוקח את זה אני מרביץ לך. את החול שנפל לי אני לוקח. שלך? חכה לי. לא, אבל אני עושה רחוק ממך. בסדר, אבל אני לא עושה מפה. אני לא עושה מפה, אני רק לוקח את החול. איך אני עושה מפה אני אמות. טוב, יאללה. אני חותר רקטנו ואני מתחיל. חכה לי. לא, אבל אני לא קופץ, אני אחכה עד שגם נחתה עליי. אל תיקח לי את החול. אני לא לוקח. נפל לי. אתה רואה שאני לא ליד הזה שם. נפל לי מלא, אל תיקח. זה לא לוקח. אני... פאק, אני עם חצי לב. למה קפצת? לא קפצתי, נפלתי. לא. מה קרה? איך אתה מצחיקים כשנתתי שם מכה? כאילו, לא אני. אתה מבין? בודק את זה איפה שמה. דיש. יאללה, ואני כמעט לא רואה את העולם. עלית? כן. כמה בלוקים היה לך? לקחתי סט ו-19. סט ו-19? טוב, חכה. אני לוקח עוד. אבל לא לידי. זה עכשיו לי בכלל לא רואה. טוב, חכה. תסתכל לכיוון המים אם אתה רוצה. כאילו אני רואה אותך, אבל ממש קטן. מה אתה עושה שם? איכס. לא, זה כבשה, תרשיד. לא, זה תרנגול, זה פרה. זה... לא, אל תיקח את החול שלי. אתה לא עולה איפה שאני.